בוקר טוב. קודם כל, אני מאוד מתרגשת להיות פה, כי הרבה מהלקוחות שלנו נמצאים בחדר, ויש לי פעם בכמה זמן הזדמנות לשקף להם מה זה בוקר של בנק, שהוא לא כל כך שונה מבוקר של סטארט-אפיסט שנלחם בכל העולם. אז בעצם המלחמה במחאות שלנו, וזה משפט שאני אחזור אליו בהמשך, את הקליקר שלי, נמצאת מול העולם שאנחנו בלאומיטק משרתים, שזה בעצם עולם הטכנולוגיה. אוקיי. רגע. מה שחשוב להבין, אנחנו בעולם הטכנולוגיה, בטח בסטארט-אפ ניישן, ואנחנו בלאומי מלווים את התעשייה, אנחנו עדים להמון המון פיתוחים, אלפי סטארט-אפים, מיליארדי דולרים של השקעות ואקזיטים. אנחנו רואים המון חברות הייטק שכל אחת בטוחה בעצמה שהיא משנה את העולם. אבל מה שבעצם באמת קורה זה שרוב חברות הטכנולוגיה עושות שיפורים, הן עושות עליית מדרגה, אבל רק בהרבה שנים אנחנו רואים בעצם שחקן אחד שפתאום עושה דיסרפציה טוטלית לתעשייה מסוימת. בדרך כלל הדיסרפשן הזה מגיע, מה שהביטוי האמריקאי, out of left field. זאת אומרת, זה משהו שלא התכוון לו המשורר. אף אחד באובר לא חשב שהוא הולך להפוך את עולם הטרנספורטיישן ועוד דוגמאות שאני אתן. הדברים האלה מגיעים מאיזושהי חברה קטנה שהוגה איזשהו רעיון שבדיעבד מבינים כולנו שהיא בעצם לוקחת תעשייה אחרת מאוד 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 גדולה ועושה לה שיפט. איפה הדיסרפשנים האלה הם באמת מאוד מאוד משמעותיים? אז הלכנו ובדקנו מה מאפיין את התעשיות שחידושים טכנולוגיים בהם גרמו למישהו להחליט שהיה דיסרפשן. אז המאפיינים העיקריים זה קודם כל תעשיות שאף אחד לא שינה בהם שום דבר המון המון שנים. זאת אומרת, מה שראינו לפני 100 שנה קורה היום. זאת תופעה אחת. התופעה השנייה, ויושב פה מישהו רלוונטי, התופעה השנייה קשורה לרגולציה. מה שקורה בעולם הרגולציה זה שהרגולטור צריך מצד אחד להגן על הצרכן, ואיך הוא עושה את זה? הוא צריך מאוד מאוד לחזק את אותו הוונדור, את אותה החברה, בשביל שלא לא טיפול, כמובן בנקים, חברות ביטוח וכו'. וכאשר מתחילים לשים חומות של רגולציה, מה בעצם קורה? מתחילים לקום חסמי כניסה מאוד מאוד גבוהים, שבעצם גורמים למי שמשחק בתעשייה שתחת רגולציה להיות עם קצת פחות חושים של עולמות התחרות ממה שאולי היה קורה באופן אחר. ואני אתן פה כמה דוגמאות, אני חושבת שכולנו מכירים אותם, אבל אני אסרוק אותם, תראו איך זה מתחבר אליכם לעולמות הרגולציה. אז קודם כל כולנו מכירים את מה שקורה בעולם עולם התחבורה. אני חושבת שזה מאוד, זה מדהים שאחד מהשחקנים הבולטים בעולם זה בעצם חברה שבאה מישראל, כמובן גט ואובר, שהפכו את הפרדיגמות. אני יכולה להגיד לכם שלפחות מה שאני יודעת מתעשיית ההייטק, אף אחד לא מזמין מונית יותר מתחנת מוניות. אין דבר כזה. אתה נוחת איפשהו בעולם, אתה מתחבר, ישר שואל אותך גט, איפה אתה בעולם, אתה לוחץ את אותה מדינה, הקרדיט קארט שלך בפנים, אתה בכלל לא מוציא את הארנק החוצה. אני חושבת שכולנו מסכימים שזה שינה לנו את החיים. שינויים נוספים קרו בתעשיית האוטומוטיב, אני חושבת אגב שאנחנו רק בתחילתה של בעצם תקופה, שאנחנו נתחיל לראות גם מכוניות שונות, וגם מכוניות ללא נהגים וכולי. אני חושבת שלא כתבנו את זה פה, אבל למשל גוגל הולכת להיות אחד משחקני הדיסרפשן הכי גדולים בתעשיית האוטומוטיב. אנחנו כולנו מכירים את Airbnb, שבעצם מביא לעולם משהו אני חושבת יש לו, אם אני לא טועה במספר, 2 מיליון חדרים as of today, שאם אנחנו משווים את זה למלונות, זה כבר מתחיל להיות כמעט יותר מחדרי המלונות בכל העולם. ועוד גאווה ישראלית, או ישראלי רילייטד, כמו שאנחנו קוראים, זה סיפור של WeWork, שבעצם גרם לנו, קודם כל בעולם המשרדים, להתחיל לחשוב אחרת, להגיד, רגע, למה בחדר כושר שלי אני יכול לבטל את המנוי בהתראה של חודש, ובמשרד שלי אני תקוע לחמש שנים? ובעצם WeWork התחילה מהפכה, ואני יכולה להגיד לכם שביקרתי בכל הבניינים המג'ורים שלהם בניו יורק, וזה פשוט, זו חוויה, כי אתה נכנס לבניין משרדים, ואתה בכלל לא מרגיש בניין משרדים, אתה מרגיש באיזה מין קהילה כזאת
של הרבה מאוד עסקים קטנים, שאחד משתף את השני בבעיות שלו, וזה פשוט תענוג. למי שלא מכיר, WeWork בעצם עולה מדרגה ורוצה גם לשנות את שוק הדיור, שהיא בעצם מתחילה לספק חדרים, יש לה בניין אחד בוול סטריט, ממש בוול סטריט, שבעצם אנשים מגיעים, משלמים שכר דירה מאוד מאוד נמוך, מקבלים כמעט את כל תכולת הדירה בתוך שכר הדירה, ושוב, יש להם יכולת התראה של יציאה תוך חודש. אז נחזור לענייננו, כי אנחנו, בעצם אנחנו הבנק. אז מה קורה בעצם לבנקים בעולם הזה? אז אני חושבת שמיותר לציין שלא הייתה מהפכה גדולה כמו מהפכת הפינטק על הבנקים במשך 200 שנה. כאשר מה אנחנו בעצם רואים? אנחנו רואים חברות מאוד מאוד קטנות, בסדר? במונחים של, אם אנחנו משווים אותן לבנקים, חברות מאוד מאוד קטנות שמתחילות לספק שירותים, שאם הייתי שואלת אתכם לפני 5 שנים, אם מישהו יעז לקחת הלוואה מסטארט-אפ, אז הייתם חושבים שאני לא ישנתי בלילה. זה הרי היה נשמע בלתי הגיוני. היום זה כבר ברור, ואני לא יודעת, לא ראיתי את כולם פה, אבל הפיר-טו-פיר בארץ כבר זו עובדה קיימת. מה שגורם לפינטק בעצם לעזור, זה בעצם עולם הלקוחות שלנו שמצפים לכל מיני דברים עם התקדמות הטכנולוגיה. ראשית, הלקוחות מאוד מאוד מתוחכמים, והם כבר לא רוצים לקנות דברים בחבילה. כי לקוחות יודעים שכשהם קונים דברים בחבילה, הם לא מבינים על מה הם משלמים, והם בעצם, יותר קל להם פתאום ללכת ולקבל שירותים מאוד מאוד ספציפיים מחברות יותר קטנות, ואז הם מבינים בדיוק מה השירות שהם מקבלים ומה הם משלמים עבורו. אני חושבת שיש ציפייה גם, וכולנו מכירים את זה, שאפילו אנחנו לא רוצים לגשת למחשב שלנו, לדסקטופ מה שנקרא, במשרד הביתי או במשרד. אנחנו רוצים הכל על הנייד שלנו. אין לנו סבלנות, אין לנו זמן. לא מעניין אותנו אם סניף הבנק פתוח או סניף הבנק לא פתוח. אם לנו בא לעשות משהו ב9 בערב, או אנחנו בקונקשן, מה שגם מיפן או לא יודעת מה לישראל, ואנחנו בבנקוק בשדה תעופה, והשעה 4 בבוקר בישראל, ואנחנו רוצים לעשות טרנזקציה, אז אנחנו רוצים לעשות את הטרנזקציה והיא צריכה לקרות. אני חושבת שזה התחיל אולי הדרישות האלה הרבה באו, אני חושבת גם מתעשיית ההייטק היותר בוגרת, ולאט לאט הדור הצעיר, מה שנקרא מילניאלס, מבחינתם זה כבר ברור, אין פה בכלל שאלה. אז מה זה אומר עלינו הבנקים? זה אומר שאנחנו צריכים לחשוב מחדש, ולהתחיל לעצב את ההנגשה שלנו של המוצרים והטכנולוגיות החוצה מחדש. אני כן רוצה לפתוח פה איזשהם סוגריי ולתאר לכם, חוץ מעולמות הפינטק שאתם הסטארט-אפיסטים מכירים ומפתיעים אותנו ככה כל בוקר, יש עוד כמה דברים שעומדים בפני הבנקים, ואני חושבת שאתם, אולי החדר הזה טיפה פחות מכיר. אז קודם כל, העובדה שעלויות כוח האדם ממשיכות לעלות, אנחנו, ואני חושבת שזה די ברור, ברגע שהריביות כל כך נמוכות, היכולת לעשות מרווחים ולהרוויח על מה שהבנקים הרוויחו הרבה מאוד שנים, מתחילה להיות מאוד מאוד מוגבלת. מצד שלישי, אנחנו כל הזמן מתבקשים לעמוד ברגולציה יותר ויותר כבדה, עם אלימות הון יותר ויותר משמעותית. ואנחנו מתחילים לראות המון המון דברים בקרב לקוחות, שאנחנו רואים שאם פעם הייתה לויאליות של לקוח שבאמת פתח את החשבון בגיל 16 עם ההורים שלו, ובאמת היה מאוד מאוד לויאלי לבנק שלו. מי שנולד בבנק לאומי, רוב הסיכויים שהוא נשאר בבנק לאומי הרבה הרבה שנים. היום אנחנו מתחילים לראות דורות שגדלים, והמותג פחות משחק להם, הם יודעים, הפחד של לעבור מגוף אחד לשני לא מפחיד אותם, כמו שהם עוברים מאייפון למערכות הפעלה אחרות ב3 דקות. זאת אומרת, אני רואה את הילדים שלי, אחרי שהיה להם אייפון, הם עוברים לטלפון מסוג אחר, ואחרי חצי יום הם כבר שולטים. הפחד הזה של המעברים לא קיים. אז אני חושבת שאנחנו חולקים דעה של גדולים מאיתנו. דיבר על זה ג'יימי דיימונד, מנכ״ל JP Morgan Chase, שזה הבנק הגדול בעולם. הוא כתב בדוחות הכספיים השנתיים שלו, הוא כתב, חבר'ה, בוא נתעורר, let's smell the coffee.
החבר'ה מסיליקון ואלי מתחילים להגיע ולאכול לנו את ארוחת הבוקר. מה שאני שואלת עצמי זה האם המצב שיכול להיראות מאוד מאוד שחור, הוא כל כך שחור. בהמשך גם למה שיואל אמר. אז אני רואה קצת כחול בתוך השחור הזה. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים תופעה של אנבנדלינג, זאת אומרת כל השירותים שפעם היו בתוך הבנקים מתחילים להינתן על ידי סטארט-אפים, חברות טכנולוגיה יחסית צעירות. למה זה מתאפשר? זה מתאפשר בעיקר בגלל מה שקורה בעולם הטכנולוגיה. יושבים פה משקיעי הון סיכון בחדר, אני חושבת שאם ניקח עלויות שלפני 10 שנים, כמה עלה לנו להקים חברת תוכנה, לעומת כמה עולה לנו היום, אז תלוי קצת בסקטור, אבל זה או עשירית, או מאית, או אפילו אלפית, בסדר? כי אנחנו לא צריכים להצטייד בכל המחשבים בהכרח, יש ענן וכולי, אז העולם הזה הפך להיות מאוד זול. הדבר השני זה שאנחנו מתחילים לראות בשלות בטכנולוגיות שהן מאוד מאוד רלוונטיות לעולם הבנקאות. ספציפית, ציינתי פה את ביג דאטה ואנליטיקס. ברגע שאנחנו יודעים לקחת דאטה, אנחנו יודעים לעשות עליה אנליזה, עשינו בערך 80% ממה שהבנקאות צריכה לעשות. כי בסופו של דבר זה מה שאנחנו צריכים לדעת. מי עומד מולנו ומה הסטטיסטיקות שלו אומרות. עכשיו, הבנקים, ברור לכם שהבנקים, אמר את זה גם יואל, היו בהכחשה. אני חושבת שאין בנק שלא התעורר והבין שהעולם הולך לכיוון הזה, ועכשיו צריך לראות איך אנחנו משתלבים בעולם החדש. ובנקים שונים עשו דברים שונים. זאת אומרת, כל בנק מצא לו את הנישה של מה עושה לו טוב בלהתחיל להיכנס לגל החדש של הפינטק הזה. אז חלק גדול מהבנקים, וקשה קצת לראות, אני מתנצלת, אבל הבנקים הכי גדולים בעולם בעצם התחילו להשקיע ולהשקיע הרבה. ואם עושים את סוכמים את האגרגט של כמות ההשקעות שבנקים עשו בחברות פינטק, הסכום הוא מאוד מאוד גבוה ביחס לכלל השקעות הפינטק בתחום, השקעות ה-VC בתחום. התחילו לעשות שיתופי פעולה. אם לפני 5 שנים בנקים היו מסתכלים על לנדינג קלאב ואומרים, אוי ובוי לי, אני לא רוצה לדעת שקיים דבר כזה ואני לא מדבר איתו, אז העולם הזה עבר מהעולם, ובעצם היום מתחילים לראות שיתופי פעולה של שחקני פינטק ובנקים, בכל מיני תצורות אגב. חלק מהשיתופי פעולה קשורים לבנקים שבעצם נותנים את הקפיטל לאותן חברות בשביל שיתנו הלוואות. חלקם עושים שיתופי פעולה באקסלרטורים, פיתוחי טכנולוגיות וכולי. כל אחד בוחר לו מה שנוח לו. בנקים מסוימים בעולם, אני קוראת להם היותר אג'ילים, בעצם רצו והחליטו שהם עושים סטייטמנט מאוד מאוד מג'ורי ובעצם רוכשים חברות. זה אגב, אני חושבת, מאוד מאוד חשוב להייטקיסטים שיושבים פה בחדר, כי אחת השאלות הכי חשובות, אני חושבת, כשמשקיע רוצה להשקיע בפינטק, הוא שואל את עצמו את השאלה הבאה. מי יקנה את החברה שלי, אוקיי? זה מין שוק הזה שאנחנו עוד לא לגמרי מבינים את עולמות האקזיטים, והמשקיעים כל הזמן שואלים את עצמם, רגע, הבנקים מסוגלים לקנות חברות כאלה? אז כן, הם מסוגלים, ויש כאלה שכבר עשו את זה. כמובן עולמות הדיגיטל שאנחנו בלומי מאוד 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 שמחים שאנחנו גם מקבלים שנה אחרי שנה תארי הבנק הדיגיטלי המוביל, אז אני חושבת שעולמות הפינטק הם בעצם המשך מאוד מאוד ישיר למה שקורה בלומי, שאנחנו בעצם אנדורסינג את הדבר הזה שנקרא דיגיטל הרבה מאוד שנים, ואנחנו משתדלים להיות ככה כמה צעדים קדימה. ואחד מהדברים שהצהרנו עליהם בבנק זה שאנחנו עומדים לצאת עם בנק שאין כמעט כמוהו בעולם, שהוא יהיה פולי דיגיטלי, מובייל וכולי, אבל אנחנו נשמע על זה עוד בהמשך השנה. אז איפה בעצם נמצאת ההזדמנות? ההזדמנות נמצאת לדעתנו ולדעת גדולים מאיתנו בעובדה שהבנקים, אם אנחנו חושבים על זה במשך בטח 50-60 שנה האחרונות, היו עסוקים כל הזמן ברכישת טכנולוגיות. לצערנו, זה היה לאורך הרבה מאוד שנים, אז זה גרם לנו להמון המון, מה שנקרא, סיבוכיות מבנית בתוך הטכנולוגיה, אבל זה כן חידד לנו את החושים, ואפשר לנו, או גרם לנו להיות במצב שאנחנו יודעים לעשות, אנחנו יודעים להתחבר לטכנולוגיות חיצוניות. זה מה שעשינו 50 שנה, ובתצורה לא טריוויאלית, בסדר? עם הרבה מאוד מערכות לגאסי. מה שזה גורם לנו להיות מסוגלים לעשות, זה בעצם ליישם גם על עצמנו את המונח שטבע פה מישהו מאוד מאוד בכיר מסיטי בנק, שאומר, העולם צריך לעבור לעולם של פינטגריישן. זאת אומרת, הבנקים
פיתחו תשתיות מאוד מאוד חזקות, פיתחו תהליכי רגולציה. הבנקים באמת מבינים מה הם עושים. והדבר הבא, הטבעי הבא, זה שהבנקים התחילו בעצם להתחבר לכל אותן החברות ולעזור להם להגיע לשוק. אז אם אני עושה סקירה מאוד מאוד זריזה, יש הרבה סטטיסטיקות על עולם הפינטק, יואל הזכיר חלק גדול מהן. העובדה היא שהשוק הזה מקבל המון תשומת לב מצד המשקיעים. המשקיעים החליטו שזה מעניין ואפשר לעשות פה כסף. הם מזרימים המון המון כספים. מה שמאוד מאוד מעניין זה מגוון התחומים. זאת אומרת, אין כמעט תחום בעולמות הפיננסיים שאין מולו סטארט-אפ שעושה משהו בתחום. אני חושבת שהתעשייה הכי חדשנית אולי היא גם הבלוקצ'יין וגם עולמות הביטוח שבשנה האחרונה התחילו לצוץ ככה חברות מאוד מאוד מעניינות. והעובדה שיש כבר מעל 20 מה שנקרא יוניקורנים, כלומר חברות פרטיות ששוות יותר ממיליארד דולר, אומר שהמשקיעים החליטו שהדבר הזה הוא אמיתי. אוקיי? זה לא קוריוז ואפשר לעשות פה הרבה כסף. אני רוצה לצלול רגע, למרות שבטח עוד נשמע על זה בהמשך היום, אני רוצה לצלול רגע לאחד מהתחומים שנקרא דיג'יטל לנדינג. כולנו מכירים את זה. צריך להבין כמה מהר התעשייה הזאת צמחה, וצריך להבין כמה התעשייה הזאת היא לא פשוטה, כי זה בעצם בנקאות, אם אנחנו מבינים, אם אנחנו חושבים את זה עד הסוף. אז ב-2006 היו לנו רק שתי מדינות בעולם שאפשרו את הדבר הזה. היום יש לנו כבר 67 מדינות שמאפשרות העולם הזה, עם המון המון שחקנים. התחום הזה התחיל מאיזה קונספט של מה שקרא peer to peer, אדם לאדם. הוא התחיל להתרחב להמון המון דברים אחרים. היום הסטודנט לונס עוברים דרך זה, וקונים רחבים דרך זה. וזה נראה מאוד מאוד, כמו שציינו פה, עם הרבה מאוד סימני קריאה. דיג'יטל לנדינג, אנחנו בדיוק מבינים מה זה אומר. אני רוצה להגיד שאני חושבת שיש עוד כמה סימני שאלה, וסימני השאלה קשורים להרבה דברים. אחד, העולמות האלה של הדיג'יטל לנדינג התחילו מחברות שבעצם השתמשו בבלנס שיט שלהם, בכסף שהם לקחו מהמשקיעים, שהלוו אותם הלאה ועשו תשואה מסוימת עודפת. מהר מאוד כולם הבינו שאתה לא יכול לעשות כסף אם אתה עושה הלוואות ואתה משתמש באקוויטי, והתחילו לעשות מנגנונים של מה שנקרא מרקט פלייס, התחילו לקבל כסף, חשבו שיקבלו כסף מאנשים פרטיים, מי שבעצם הזרים את רוב הכסף היו המוסדיים, ואני חושבת שזה די ברור להבין למה, כי אלטרנטיבות של השקעות הכסף למוסדיים בארצות הברית בטח לא הייתה, וכשאתה יכול להלוות לגופים כאלה ב-6-7% ריבית, אז הכסף המוסדי בעצם נלחם להיכנס לתוך הפלטפורמות האלה. ואז קרה איזשהו מקרה, ולנדינג קלאב קצת עשה איזה גליץ' קטן, ואז פתאום השוק בא ואמר, רגע חברים, אתם לא יכולים להיות רק מרקט פלייס, אנחנו רוצים לדעת ש-you have skin in the game, כמו שאומרים. תתחילו לקחת חלק מהסיכון אליכם חזרה לבאנשית. עכשיו, אם מישהו מתחיל לחשוב על זה באמת ברצינות, ואנחנו חושבים על זה ברצינות, אתם מתחילים לראות פרדיגמה שהחברות האלה מתחילות לאט לאט להיות מאוד דומות לבנקים. זאת אומרת, הן מתחילות להשאיר שכבת אקוויטי, ויש להם קושן, וכל מיני דברים שאצלנו פשוט בבנקאות קוראים לזה יחס אלימותון, אבל זה בעצם אותו דבר. יש פה הרבה שאלות, ואני בטח לא יודעת לענות עליהן, לגבי כמה יציב המודל הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו מרווח שחברות הפינטק מצליחות לגבות אותו, ואנחנו מפרגנים, אנחנו עובדים עם כולם. אחת השאלות היא מה יקרה כשעולמות הריבית, עולם הריבית ישתנה, הריבית אולי טיפה תעלה. מה יקרה למרווחים האלה? כמה קל יהיה לאותם גופים לגייס את המקורות בזול כמו שהם מגייסים היום? שאלות, אנחנו עוד לא יודעים. צלילה קטנה לישראל, אתם תשמעו בהמשך היום הרבה על זה, אבל ישראל מן הסתם, אנחנו כמו הסיליקון ואלי בכל התחומים, וכמובן גם בפינטק, יש לנו פה המון המון חברות מעניינות. מה שאני בחרתי לציין פה זה דווקא העובדה שאנחנו לדעתי, ואני רואה פה את אבי, אז תגיד לי אם אני טועה, אני חושבת שישראל היא אפילו חלוצה באקזיטים בעולם הפינטק. אז אמנם זה לא היה פינטק כמו שאנחנו אולי היום מתייחסים לבלנס שיט ולנדינג וכו', אבל מבחינה הטכנולוגיה פינטק היו פה הרבה אקזיטים ומזמן, כשהמילה פינטק עוד אף אחד בכלל לא ידע how to spell it. אז אם אני מנסה לעשות טיפה ככה צפי לעתיד, אז אחד, אנחנו לא יודעים הכל, ברור. אבל ברור לנו שהתעשייה הזו התחילה לקבל איזשהו שיפט, והשיפט הזה רק יגדל והתעצם. אנחנו כבר רואים שינוי דרמטי בעולמות הבנקאות, כשבעצם בנקים מתחילים לפתח פלטפורמות דיגיטליות, הם מתחילים להקים בנקים בתוך עצמם,
מסקרץ'. אגב, זו פריבילגיה, אני חייבת לציין, זו פריבילגיה. הרבה מאוד בנקים שחיים על 60 שנות טכנולוגיה של פאצ'ים, היו שמחים מאוד אם הם היו יכולים להתחיל, זה מאוד מאוד מפשט את החיים. אין לגאסי, אין טכנולוגיות לגאסי, הרבה פעמים אין הרבה מאוד סניפים שעולים הרבה כסף וכולי. וחלקם אפילו מתחילים לבקש רישיון של רישיון בנקאי, כי הם מבינים את זה. אני חושבת גם שבעולם הרגולציה אנחנו מתחילים לראות המון המון קדמה. אני יודעת שבלונדון, באנגליה, סליחה, שאני מחזיקה אצבעות בשבילם, אבל יש גוף שנקרא, פעם קוראו לזה FSA, היום קוראים לזה FCA, אני מסיימת, הולך ויוצא עם, חידושים רגולטוריים לטובת תעשיית הפינטק. אז לסיכום, אני חושבת שהשאלה היא לא האם הבנקים נגד הפינטק, אלא מי בעצם ישלוט או מי יהיה דומיננטי בתעשייה, ואנחנו רק יודעים שהשינוי ימשיך ויגיע אלינו. תודה רבה.